שלום לכם, כאן רביד אליהו. היום אני אראה לכם טוויקים חדשים מסידיה, ובואו נראה לכם. טוויק ראשון זה איינדוק, אוקיי? טוויק הזה גורם לכל האפליקציות שבדוק. אם נגיד שולחים לכם הודעה, זה פשוט קופץ עד שאתה נכנס לזה. אני לא יכול להדגן כי אין לי פה הטלפון. הטוויק השני זה הטוויק הזה, זה ההגדרות שלו, הוא פשוט גורם לאפליקציות להיות ככה. הטוויק הזה גם עולה כסף, צריכים לראות אותו מסורס פרוץ, וזהו. גם הטוויק הזה, האיינדוק, הוא גם עולה כסף, גם מסורס פרוץ. הטוויק השלישי זה הטוויק הזה, אוקיי? הטוויק הזה פשוט גורם לכל מיני כניסות מיוחדות לאפליקציות. בואו תראו, ראיתם איך הוא קפץ, הוא מסתובב, יש כל מיני. ניסיתי שהוא עושה כל פעם משהו חדש. הטוויק הרביעי זה הטוויק הזה. זה טוויק שפשוט גורם נגיד אתה רוצה לעשות מלא כסף באפליקציות פה, במשחקים או בזה, שהוא נכנס למשחק וקונה כמה כסף שאתה רוצה. בהתחלה הוא ישאל אותך אם אתה רוצה לקנות, אתה עושה צ'ק, ואז אתה פשוט, הוא קונה לך את זה אוטומטי. אני לא יכול להראות לכם כי אחרי זה אתם לא תשמעו אותי, אבל לא נורא. וגם יש לזה סורס מיוחד. אתם צריכים להוסיף אותו ואז אתם תורידו את זה. אז זה הסורס, תעתיקו. אוקיי, וזהו. הטוויק החמישי זה סופר וויס. אני לא צריך יותר מדי להסביר עליו. זה טוויק שפשוט גורם לכל הדברים להיות נגיד שונים. נגיד בואו תסתכלו מה עשיתי במסך הנעילה שלי. כאן עשיתי את זה בצבע חום. כאן כתבתי רביד המלך בציניות סתם. וזה מה שזה עושה. אוקיי, הטוויק השישי. זה טוויק שמותאם אך ורק לאייפון 5. זה טיילס קור, משהו כזה. זה פשוט גורם לכל האפליקציות שהן לא מותאמות לאייפון 5 להיות מותאמות. נגיד האפליקציה הזאת היא אחלה אפליקציה, אני ממליץ עליה. נכנסים אליה. כמו שאתם רואים, היא הייתה מותאמת רק ל-4 ו-4S, עכשיו היא מותאמת גם ל-5. זכות זה. הטוויק השביעי זה ווינטרבורד. לא צריך יותר מדי להסביר, זה פשוט עושה ערכות נושא. רוצה גם להראות לכם אחלה ערכת נושא, קוראים לה בז. היא ערכת נושא לא חינמית, אז אם אתם רוצים תורידו אותה מסורס פרוץ כמו שאני עשיתי. וזהו, טוויק שמיני, זה הטוויק הזה. זה פשוט תחליף לאינסטולוס. כמו שאתם רואים, הוא התחליף הכי טוב שיש. הוא כמו אינסטולוס, הוא עובד כמו אינסטולוס. וזהו. אוקיי, הטוויק השמיני, ואחד לפני האחרון, זה הטוויק הזה. לא צריך יותר מדי להסביר עליו, הוא פשוט גורם לך לעשות כל מה שאתה רוצה בשביל שהוא ישלוט על הדברים. ואם אתם רוצים נגיד לנער את המסך בשביל למחוק לכם את כל האפליקציות, אתם צריכים גם להוריד את זה. שזה הטוויק שאתם משייכים עליו. אתם יכולים לעשות, אם אתם משייכים עליו למשהו, האם אתם נגיד, אני שייכתי אותו לניעור המסך, ניעור המכשיר, שייכתי אותו אליו. עכשיו בואו תראו, אם אני מנער את המסך, הכל נמחק לי. אז זהו, תודה שהייתם איתי, כאן רביד אליהו. לעוד סקירות ולעוד מדריכים, תיכנסו לערוץ שלי, ואני אתן לכם גם קישור למטה למדריך פריצה שלי לאייפון. וזהו, תודה שהייתם איתי, כאן רביד אליהו. תעשו לייק.